שלום, טוב שחזרתם, אני סנדרה רגב, ואנחנו בסדרת סרטונים שחושפים את 5 כללי הברזל לתקשורת זוגית מוצלחת. היום אנחנו נדבר על כלל ברזל מספר 3. עברנו כבר על מספר 1 ומספר 2, אתם זוכרים לפנות זמן לשיחות ולהקשיב, ללמוד להקשיב הקשבה אקטיבית. מה עכשיו? אנחנו בתוך השיחה. אבל בתוך השיחה הזו מתנגנות לנו בראש כל מיני מנגינות של כל מיני דברים שקרו בעבר. אנחנו סוחבים איתנו את הדברים שנעשו כבר ושנאמרו, לא תמיד הכי נעימים. אז מה אנחנו יכולים לעשות? להוציא מיוצר המילים שלנו, את צמדי המילים, אתה אף פעם לא ואת תמיד. למה? צמדי המילים האלה הם יוצרים שיפוטיות. הם יוצרים מסרים סמויים, הם סוגרים את התקשורת, הם החלטיים מאוד, סופיים מאוד. אם אני אף פעם לא, אז בשביל מה לי בכלל לנסות? אם אני תמיד ככה, אז מה יש לי פה לחדש? אין שום טעם לנסות לעשות משהו, נכון? מה בכל זאת כן אפשר לעשות? כשאנחנו נמצאים באיזושהי שיחה, ומתנגן לנו בראש ואני אומרת, אתה אף פעם לא, אז הוא בדיוק חושב על הפעם ההיא שהיא כן. על 10 פעמים שהוא כן, על כל הפעמים שהוא כן עשה את זה, ואת לא בדיוק זוכרת את זה. ואז הוא יוצר איזושהי שיחה כזאת בתוך הראש שלו, והוא לא משתף פעולה בכלל. ואת נשארת באותו מקום, ובעצם השיחה נתקעת. מה שאפשר לעשות זה לבוא ולהגיד, בצורה אחרת, בצורה הרבה יותר פתוחה, בצורה הרבה יותר מקדמת, לשקף את המצב. אני ביקשתי ביום שלישי שתעשה משהו. אמרת לי שזה בסדר. קרה משהו? היום אנחנו כבר בשבת. יש איזשהו משהו שאני יכולה לעזור כדי לקדם את זה? אולי אתה בעצם לא יכול לעשות את זה, אז נבקש ממישהו אחר. בצורה כזו, כשאני לא מכניסה את הצמדים הסופיים וההחלטיים והסגורים האלה של את תמיד ואתה אף פעם לא, אני בעצם נותנת מרחב הרבה יותר פתוח לשיחה הזוגית. אני נותנת מרחב מכבד. אולי קרה משהו, אני יכולה לעזור. אולי זה היה קשה מדי. אולי לקחתי על עצמי משהו שבעצם אין לי זמן לעשות אותו. ולמצוא פתרונות ביחד איך להתגבר על העניין. אז כלל ברזל מספר 3 בתקשורת זוגית מוצלחת אומר להוציא את צמדי המילים שיוצרים שיפוטיות ומסרים סמויים שליליים מאוד. אתה אף פעם לא ואת תמיד כן. אני מקווה שאתם מצליחים לעמוד בכל הכללים, ואנחנו נתראה בכלל מספר 4. להתראות.